שנמשיך בסיפור שהתחלנו בשבוע שעבר, אנחנו רוצים להגיד דבר תורה קצר לכבוד שהרב חזר לארץ היום. שכל מי שהתפלל ועזר צריך לדעת שיש לו חלק גדול בכל ה... ממש ברוך השם שנמשיך לראות את זה ניסים ונפלאות. אז אנחנו נתחיל בדבר תורה קצר שקשור קצת לעניין של החזרה. בספר דברים, פרשת ויתחנן, משה רבנו מספר לעם ישראל, וזה כתוב בתורה, אז לכל הדורות הוא מספר, על הרצון הגדול שהיה לו להיכנס לארץ ישראל. ואומר, והתחנן אל השם בעת ההיא, ואומר אל השם, הוא ביקש שני דברים. משה רבנו למעשה ביקש שני דברים. אעבור את הירדן ואראה את הארץ. אז לכן יש בזה שתי בקשות. אחד זה לעבור את הירדן, להיכנס לארץ. משה למעשה ביקש ללכת דלת אמות. הוא אמר, אם אני צריך להיות קבור בחוץ לארץ, אני אעבור את הירדן, אלך דלת אמות ואחזור בחזרה. וגם זה הקדוש ברוך הוא לא הסכים. ואמר לו, זה שאתה מבקש לעבור את הירדן, זה לא מתקבל. אבל הבקשה השנייה, לראות את הארץ, זה כן מתקבל. לכן אמר לו, עלה אל הר העברים ותראה את הארץ הטובה. הוא ראה את הארץ הטובה. משה רבנו באמת עלה להר העברים, זה הכוונה להר נבו, וראה את הארץ. מובא, הבן הארי שואל את השאלה, שלמעשה הרבה שואלים את השאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא כל כך התנגד למשה רבנו, שיעבור את הירדן, שגם צריך לדעת מה היה המרחק של משה רבנו מארץ ישראל, שהוא התפלל את כל התפילות, ה-515 תפילות, מה היה המרחק מארץ ישראל? אז צריך לדעת שהיה בערך 100 מטר המרחק. בסך הכל משה רבנו היה מעבר לירדן, ומשה רבנו ידע לשחות קפיצה אחת והוא כבר בארץ ישראל. לא צריך אפילו לפקוע את הירדן בשביל זה. אז לכן שואלים המפרשים, מדוע משה, הקדוש ברוך הוא כל כך התנגד, שמשה רבנו יעבור את הירדן. מסביר רבנו הארי הקדוש, שבוודאי, למשה רבנו ודאי, ודאי יש זכויות מספיק כדי להיכנס לארץ ישראל. מי גדול לנו כמשה רבנו, שיש לו את הזכות להיכנס לארץ ישראל. אבל מסביר, רבנו הארי מסביר, שכשצדיק נכנס לארץ, זה לא דבר פשוט.
יש ספר שנקרא ארץ 400 שקל כסף של רבנו ארי, ושם הוא כותב שבשעה אילו היה משה רבנו נכנס לארץ ישראל, הוא הצדיק יסוד עולם, אז הוא בבחינת הצדיק, ארץ ישראל זה נקרא המלכות, זה סוד השכינה, ואז הצדיק הולך בארץ, יש איחוד שנקרא יסוד מלכות. ואילו היה נעשה איחוד עם צדיק כזה גדול כמו משה רבנו, היה נפתח שפע גדול מאוד לנשמות ישראל. ההליכה של משה רבנו היה פותח כזה שפע, ועם ישראל היה מקבל ומגלה דעת ותורה כל כך גבוהה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לא הבעיה בך, אתה ודאי ראוי להיכנס לארץ ישראל. הנקודה היא שעם ישראל עוד לא ראוי, עוד לא מוכן, עדיין לא הכין את ההכנה המספיק לקבל כזה אור גדול. זה אור של תורה ודעת ואמונה במדרגה כל כך גבוהה, שעדיין עם ישראל לא מוכן לקבל את זה. לכן אמר משה רבנו לעם ישראל, והיתבר בי השם למענכם, בשבילכם, או הקדוש ברוך הוא מנע ממני להיכנס לארץ ישראל. אבל את הבקשה השנייה, לראות את הארץ, הקדוש ברוך הוא כן הסכים. מסביר רבנו ארי, מה עומק הדבר? מה זה העניין של לראות את הארץ? מה זה העניין של ללכת בארץ? יש, בכל פעולה רוחנית, אנחנו מגלים וממשיכים שפע לעולם. שפע של אמונה, של דעת, של תורה, של השגות, של הבנות. תמיד, בכל המשכה תמיד יש שני חלקים. אחד זה יותר גבוה, יותר רוחני, ואחד יותר למטה. ובאמת, הבחינה של יותר למטה היא יותר גדולה מהבחינה היותר רוחנית. מדוע? כי היא ממשיכה את זה לכל הנשמות. הבחינה הרוחנית ממשיכה את זה, אם נגיד את זה בלשון משל, בציוריות, זה ממשיך את זה עד קילומטר מעל כדור הארץ, והבחינה הגשמית מורידה את זה לכדור הארץ, לכל הנשמות. מה שמשה רבנו ראה את הארץ, הוא פעל את הפעולה הזאת, אבל רק מהבחינה הרוחנית. הוא התחיל לגלות למעשה את האמונה, את הדעת, את התורה, שעתידה להתגלות, ואז בעצם תהיה, על ידי זה תפעל כל העניין של הגאולה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, משה, לראות את הארץ ולהתחיל לפעול את הפעולה הזאת, זה אפשרי. אבל שאתה תלך בארץ ותוריד את זה אלינו, לכל נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה עוד לא הגיע הזמן. עוד לא הגיע הזמן שתגלה כזה, יתגלה כזה אור בעולם. לכן, זה הסיבה העמוקה שמשה רבנו לא יכל להיכנס לארץ ישראל. התורה הזאת, אילו היה משה רבנו נכנס לארץ ישראל, רבי נתן כותב, זה התורה של הצדיק האמת. זה התורה של לגלות עוד ועוד רחמים של הקדוש ברוך הוא, איך שכל יהודי בכל מקום, לפתוח לכל יהודי את האפשרות לחזור בתשובה, להתקרב לקדוש ברוך הוא, אפילו מי שנמצא לא בשאול תחתיות, אלא עשה חפירות מתחת לשאול תחתיות, ונפל לאן שנפל, גם משם הוא יכול לחזור בתשובה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עוד 3,000 שנה עם ישראל ירדו, יהיה גלויות, גאולה, יבנו בית המקדש, יחרב עוד פעם, אבל לא ירדו ל-50 שערי טומאה. למקומות האלה עוד לא עתידים לרדת ב-3,000 שנה הקרובות. אם תגלה תורה ל-50 שערי טומאה, זה לא הזמן, זה רק, כרגע זה יקלקל. לכן משה רבנו לא נכנס לארץ. בשעה שרבנו נסע לארץ, אז ידוע, יש את הסיפור הנסיעה של רבנו לארץ ישראל, ורבנו עבר על ידי בזה איסורים מאוד גדולים, ובניסיונות ומניעות עצומות, רבנו לא ויתר על זה. אחרי כל הניסיונות שהוא היה בסכנת חיים כמה וכמה פעמים בדרך, רבנו נחת בחיפה. האונייה, הכוונה, עצרה, עגנה בחיפה, רבנו ירד לחוף חיפה. הוא הלך דלת אמות, רבנו הלך דלת אמות, והוא אמר, פעלתי כל מה שרציתי, אפשר לחזור. היה עם רבנו, שמע שלו, הגבאי שלו, קראו לו רבי שמעון, הוא אמר, מה זה, כמעט מתנו בדרך כמה וכמה פעמים, ללך עכשיו דלת עמוד ונחזור, בוא נעשה טיול בארץ. רבנו לא היה מתעקש על שום דבר, הוא אמר, טוב, אתה רוצה לעשות טיול בארץ, נעשה טיול בארץ. אבל רבנו אמר, בדלת עמוד האלה כבר פעלתי את כל מה שפעלתי. מה רבנו, למה רבנו התכוון? הרבה בחינות ודאי אנחנו לא יכולים לדעת, אבל קצת אנחנו כן יכולים לדעת. שרבנו בדלת אמות האלה, הוא פעל את מה שמשה רבנו רצה לפעול. לגלות את התורה של השער החמישים של הטומאה, איך לפתוח פתח של רחמים, של תשובה, של תיקון לכל יהודי, בכל מקום, רבנו פתח את זה. לכן,
רבנו השיג את ההשגה הזאת, פעלתי כבר כל מה שרציתי. לכן אני יכול לחזור עכשיו, אני כבר יכול לחזור. ובאמת, אחרי שרבנו חזר, הוא היה פה כמה חודשים, ואחרי זה כשהוא חזר, אז הוא אמר, כל התורה שגיליתי עד הנסיעה, זה נקרא הפסולת שלי. התורה שלי זה בעצם מעכשיו ואילך. זה התורה אחרי שהייתי בארץ ישראל. ואז רבנו למעשה, כל החיזוקים של רבנו וכל התורות והדת המופלאה מאוד של רבנו, שברוך השם בדור שלנו אנחנו מרגישים איך זה נפתח לכל נשמות ישראל בצורה מאוד מאוד לא טבעית. בכל מקום בעולם, ממש בכל מקום בעולם, זה הולך וזה מתגלה. מה רבנו גילה? הוא גילה כמה וכמה בחינות, אבל היסוד של הכל זה, הוא העיר לנו וגילה לנו אין שום יוש בעולם כלל. הוא העיר לנו את הנקודה הזאת. היום, הדור האחרון, הדורות שלנו, זה הדור של החמישים שערי טומאה, שהיינו חייבים לרדת, זה גזירת הבריאה, חז"ל כבר מגלים לנו את הדבר הזה. יורדים לבורות עמוקים. אבל מה רבנו עשה? מה הוא פעל בדלת אמות האלה? שזה נקרא התורה של הגאולה, התורה של המשיח. מה הוא גילה? הוא גילה, הוא ירד, מבחינה רוחנית, הוא ירד לכל הבורות האלה. ובכל בור שהוא עבר, הוא השאיר שם נר וגפרורים. עכשיו יהודי יורד, חושך גמור, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. הוא נמצא באיזשהו שיגעון, הוא לא יודע שעכשיו הוא נמצא בשיגעון. אבל פתאום, בלי כוונה, פתאום הוא מגשש שם באפלה, פתאום הוא מגיע לאיזה קופסת גפרורים. הוא לא יודע מה זה, הוא מדליק. פתאום הוא רואה שיש גם נר, הוא מדליק את הנר, מתחיל להעיר לו אור. וזה משל. מה זה הנמשל? שפתאום יהודי מתחיל לגלות אמונה, רצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא, במקומות שלא מובן בכלל בטבע, לא מובן מה עכשיו אתה בכלל חושב על הקדוש ברוך הוא. איך אתה מתעורר מהמקום הזה? וזה כמו שפעם סיפרנו, אז יהודי נסע בדרך לאילת, הם היו אנשים מאוד מסודרים, הם נסעו בשבת לאילת לחמישה ימים, הוא אמר לי, סיפר לי כל ה... הכל היה מאורגן עד לדקדוקה של דקה. איזה פאבים, איזה מסיבות, איזה חומרים, הכל היה מדויק מאוד. זה היה שבת בבוקר. ואחר כך אמרתי לו, אתה יודע למה נסעתם בשבת? כי אתם יודעים, כי שבת היא מקור הברכה. רציתם להעיר לכל השבוע באילת את האור של שבת. בדרך לאילת, ככה הוא מספר לי. הוא אומר לי, בדרך לאילת, אני לא יודע למה, אני מתחיל לדבר איתם רק על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני לא מבין, עד שהחברים שלו אמרו לו, אולי משהו קרה לך, אני אלך לפסיכולוג באילת, נראה מה שקרה לך. הגיעו לחוף באילת, הוא אומר, אני אמרתי, באמת יכול להיות שמשהו קרה לי, אפילו לא הבין למה הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא. חיפש פסיכולוג באילת, הוא היה על החוף, הגיע לשם איזה חסיד ברסלב עם כיפה לבנה שעושה הפצה בחוף, תפס אותו, אמר לו, תגיד, אתה יכול להגיד לי קצת פרטים על הקדוש ברוך הוא? אני לא יודע למה אני חושב עליו. מירושלים, מאילת, הוא עלה לישיבה בירושלים. אז איך זה יכול להיות כזה דבר? איך כזה דבר קורה? וזה הוא בא ושאל אותי למעשה. זו הייתה השאלה שלו, איך קרה כזה דבר? אז זה, הסברתי לו את זה קצת יותר בהרחבה. אבל היסוד הוא, זה, הוא גישה שם באפלה, איכשהו נדלק שם הנר שרבנו השאיר במקום הזה, ומהנר הזה פתאום הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא ואמונה ורצונות וכיסופים. אז כל הבחינה הזאת, כל הבחינה הזאת היא, זה הדלת אמות שרבנו הלך בארץ ישראל. אז רבנו הוריד את זה, זה היה קילומטר. היה קילומטר מעל בשמיים, והוריד את זה עד מטר אחד. המטר האחרון זה כבר הגאולה עצמה. עכשיו אנחנו כבר מקבלים את זה, ברוך השם, מתעוררים, ורואים שעם ישראל מתעורר. אבל כדי שתהיה גאולה שלמה, צריך עוד מטר אחד להוריד את זה. יש, סיפרנו את זה, נחזור בקצרה, שהיה אחד מגדולי הצדיקים, שכתוב בספרים הקדושים שהוא ומשה רבנו היחידים שהשיגו את סוד פרה אדומה. קראו לצדיק הזה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן אורקנוס. ורבי אליעזר בן אורקנוס, הגמרא מספרת, הגמרא והזוהר הקדוש, פרשת וערה, מספרים כמה רדפו את רבי אליעזר הגדול. עד כדי כך שחכמי ישראל נידו אותו. הם נידו אותו. למה הם נידו אותו? היה מחלוקת בתנור, אם הוא טמא או טהור. הטהור זה נקרא תנורו של אחנאי. אחנאי זה נחש. בגלל שהוא עגול בצורה של נחש שמתעגל אחנאי, לכן קראו לזה, הגמרא קוראת לזה תנורו של אחנאי. רבי אליעזר הגדול אמר, התנור הזה טהור. וחכמים לא הסכימו איתו, עד כדי כך
שבסוף היום נידו את רבי אליעזר הגדול, על זה שהוא אמר שהוא טהור. זה כתוב, זה סיפור ידוע שכתוב בגמרא. לכל סיפור, לכל מעשה בגמרא יש פנימיות, יש סוד בכל דבר. מה הייתה בפנימיות, בסוד, מה הייתה המחלוקת ביניהם? רבי אליעזר הגדול השיג את הסוד של התורה שמתארת את כל הטמאים. הוא אמר להם, אני כבר יודע את הסוד של תנורו של אחנאי, איך הנחש כולו כבר טהור, אפשר כבר לתאר את הנחש. אמרו לו חכמים, אנחנו יודעים שאתה יודע את הסודות האלה. למה אנחנו לא מסכימים איתך? למה אנחנו מנדים אותך? כי עוד לא הגיע הזמן לגלות את זה. זה עוד מוקדם לגלות את זה. לכן נידו אותו. אחרי שנידו אותו, לא באו אליו חכמי ישראל ללמוד אצלו תורה, למרות שהוא היה גדול החכמים. זה כולם ידעו שאין חכם כמו רבי אליעזר, לכן קראו לו גם רבי אליעזר הגדול. זה רבי אליעזר בן הורקנוס. אז הוא ידע יותר מכולם. ביום אחד, הגמרא והזוהר מספרים שרבי אליעזר חלה במחלה, שידעו כבר שהוא לא יקום מהמחלה הזאת. אמרו חכמי ישראל, לא ראוי שאדם כזה גדול ימות מתוך נידוי, התירו לו את הנידוי, ובאו לבקר אותו ביום האחרון של חייו. זה היה, הגמרא אומרת, זה היה יום שישי. באו לבקר אותו. כשנכנסו אליו, אמר להם רבי אליעזר, איפה הייתם עד עכשיו? אז כל אחד התנצל ואמר איזה תירוץ. אמר להם רבי אליעזר, אני בוכה, על מה אני בוכה? כמה תורה יש לי ללמד אתכם, ועכשיו התורה עולה לשמיים. אי אפשר כבר יהיה ללמד אתכם את התורה הזאת. אמר להם, למה הדבר דומה? שפורפרת, כלי, מלא דיו, פעם אחת התבלתם את המכחול בתוך זה. וכמה תורה, עכשיו אני רוצה ללמד אתכם. בסופו של דבר, אמרו לו חכמי ישראל, בהתחלה הוא לימד את רבי עקיבא סודות התורה, עד שהזוהר אומר שרבי עקיבא אמר לרבי אליעזר, אני כבר לא יכול לקבל יותר, ויצא, ואז נכנסו אצלו חכמי ישראל. כל החכמים נכנסו אצל רבי אליעזר הגדול. והם התחילו לשאול אותו את כל השאלות ואת כל הספקות שהם לא יודעים. במה הם לא ידעו? בהלכות טומאה וטהרה. וכל מה שהם שאלו אותו, מיד הוא אמר להם, פתר להם את כל הספקות, כל הקושיות שהיה להם. עד שבאו ושאלו אותו, את רבי אליעזר, אמרו לו, השאלה האחרונה ששאלו אותו, נעל על גבי האימום. האימום זה הכלי, הדפוס, שהסנדלר, הרצען, תופר את המנעל. אז שאלו אותו, מה הדין של נעל על גבי האימום? אז הוא אמר להם, מה השאלה? הנעל גמורה, אבל צריך להוריד אותה. אז מצד שהיא גמורה, היא כבר ראויה לקבל תומה. המצד שעדיין לא הורידו אותה, אז מצד זה היא לא ראויה לקבל תומה. וזה היה הספק של החכמים. האם זה טהור או טמא? אמר להם, טהור, ויצא נשמתו בטהרה. זה הדבר האחרון שאמר רבי אליעזר בחייו, על הנעל על גבי האימום, הוא אמר להם, טהור, ונשמתו יצא בטהרה. הנעל על גבי האימום, זה סוד מאוד גדול. השאלה הזאת היא, זה סוד מאוד גדול. שאנחנו, עבודתנו בעולם הזה, זה נקרא לעשות מלבושים לשכינה. כל הדורות, מחטא אדם הראשון, האבות הקדושים, משה רבנו, כל הדורות, כביכול אנחנו עושים מלבושים לשכינה. קישוטים, זה נקרא קישוטי קלה, לכן קלה צריכה בחופה להתקשט כנגד השכינה, ואז החתן, שזה הקדוש ברוך הוא, יוצא לקראתה בשמחה. זה העבודה של כל הדורות. בשעה שנשלים את כל המלבושים של הקלה העליונה, של השכינה, יבוא משיח צדקנו. אנחנו רק לזה הוא מחכה. שנלביש אותה לגמרי, שכבר היא תהיה לבושה, ראויה, ויוכל להיות החתונה למעלה, בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, ומיד תבוא הגאולה. לכל דור ודור יש בחינה אחרת לתקן בשכינה. איזה בחינה של לבוש אחר. הדור שלנו, מה העבודה של הדור שלנו? העבודה של הדור שלנו זה לעשות לה שכינה מנעלים. לפני שנה וחצי, הרב היה בזימבאווה, אז אמר שעכשיו עושים מנעלים לשכינה. מה הכוונה מנעלים לשכינה? כביכול היא כבר לבושה, הכל כבר מוכן. עדיין אין לה נעליים. למה אנחנו צריכים לעשות נעליים? אנחנו נקראים, הדור שלנו נקרא, העקביים. עקבת דמשיחה. אנחנו נקראים עקבת דמשיחה. זה הדור שלנו. למה אנחנו נקראים העקביים? כי אנחנו עכשיו עושים, גומרים את הנעליים. אנחנו גומרים לתפור את הנעליים לשכינה. הלכה למעשה, זה משל. מה זה הנמשל? הנמשל הוא שאנחנו עושים עבודות במקומות מאוד מאוד נמוכים, מאוד חשוכים, ומשם צריכים לגלות אמונה, לגלות דעת, לגלות התחזקות בכל מה שעובר עלינו.
כשאנחנו זוכים להתחזק בכל מה שעובר עלינו, בזה אנחנו בעצם תופרים את המנהלים. זה נקרא לתפור מנהלים לשכינה. לכן זה מקומות חשוכים מאוד, מקומות ירודים מאוד, הדור שלנו. כל התחזקות, כל התעוררות שלנו באמונה, עושה את המנהלים, עושה את המנהלים לשכינה. אז זה הבחינה הזאת. אז זה מה ששאלו אותו החכמים, שאלו את רבי אליעזר הגדול, הם אמרו לו, נעל על גבי האימום. המנהלים שלפני הגאולה יעשו, אם זה יהיה על גבי האימום, האם זה תמה או טהור? הוא אמר להם טהור, ויצא נשמתו בטהרה. מה הם התכוונו? אימום בגימטריה זה יוצא בדיוק אומן. אמרו לו, אם ניקח את כל עבודת המנהלים, ונחבר את זה כל הזמן לאומן, לצדיק האמת, מה יהיה? נזכה לעשות את הכל בטהרה. הוא אמר להם כן. אם ישירו את הנעל על גבי האימום, יחברו את זה כל הזמן עם צדיק האמת, עם אומן, הוא אמר להם, הכל טהור, אני מפריע לכם. גם אם ייקשלו בדרך, תמיד רבי נחמן יהפוך את זה לטובה. אז הוא התחיל לגלות את הסוד של רבנו, רבי אליעזר הגדול. הוא ידע את הסוד של הגאולה, כמו שכתוב בחז"ל אומרים. אז בזה, זה הסוד שרבנו הלך את הדלת אמות. בדלת אמות הוא מגלה איך העבודה שלנו, שכל כך הרבה פעמים עובר על כל אחד מאיתנו מה שעובר, ואין סוף משברים וגלים במיני חושך, ברגע שאנחנו זוכרים לחבר את זה ולקשר את זה לצדיק, ולשאין שום יוש בעולם כלל, ועוד פעם לקום ועוד פעם להתחזק, זה הופך את כל העבודה שלנו, הכל לטהור. אז כל העבודה היא כולה טהור. אז רבנו הוריד את זה עד מטר. למה רבנו לא הוריד את זה כבר למטה? למה הוא לא הוריד את האיחוד הזה עד למטה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא עדיין לא רצה שתהיה גאולה. להוריד למטה זה כבר עניין של גאולה. אז רבי אליעזר הגדול גילה שרבי נחמן יגלה את הסוד של המנהלים, של עבודת המנהלים. ועכשיו אנחנו אומרים איזשהו פירוש על דרך האפשר. אנחנו לא מתחייבים שזה נכון, אבל אנחנו מקווים שזה נכון. אנחנו מקווים שהדל האדמות שהיום רבי אליעזר הלך בארץ, זה כבר המטר האחרון. ושיביא את הגאולה בשלמות. עכשיו נחזור לסיפור שלנו. למעשה, הסיפור שאנחנו לומדים, מעשה מחיגר. המעשה מחיגר מאוד קשור עכשיו גם למה שאמרנו. כי חיגר זה פגם הרגלים. דיברנו על זה בשבוע שעבר. והדור שלנו זה תיקון הרגלים. זה המנהלים לשכינה. בשבוע שעבר דיברנו על הנקודה הזאת, אחת הבחינות המאוד מאוד חריפות ועוצמתיות שעוברות עלינו בתיקון המנהלים, בגלל שאנחנו צריכים לתקן את המנהלים, עובר עלינו ניסיונות ובלבולים מאוד מאוד גדולים בשתי בחינות, שזה תאוות העולם הזה ורגשות. העניין של הרגלין, כשאנחנו אומרים רגלין ברוחניות, זה לשון של משל. מה זה הנמשל? מה הפירוש של זה? הפירוש של זה שאנחנו עוברים בירורים מאוד מאוד גדולים בעולם הרגש שלנו. זאת אומרת, אדם מאוד מאוד מבולבל. אנחנו מרגישים, לפעמים אנחנו שמחים מאוד, לפעמים אנחנו עצובים, לפעמים אנחנו כועסים, לפעמים אנחנו מרחמים. יש בלבולים מאוד גדולים בעולם הרגשות שלנו. והשכן הקרוב לעולם הרגש זה עולם התאוות. לכן אנחנו לפעמים משתגעים בתאוות של העולם הזה, לפעמים ברגשות שונים ומשונים, ולפלס דרך בתוך המקום הזה, זה מאוד מאוד קשה. מדוע? כי ברגע שאדם מתחיל להתבלבל ברגשות שלו, שמה כל הכניסה של היצר הרע. לכן עולם הרגש של האדם זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא תיקון הרגלים. וכתוב במגילת איכה, רגליה יורדות מוות. מה הכוונה? שבעולם הרגש זה כל האחיזה של היצר הרע. היצר הרע מפיל אותנו מאוד. באיזה בחינה הוא מפיל אותנו? כי ברגע יש רגשות שהם מאוד מצד הקדושה, הם מאוד חיוביים, דיברנו על זה שזה אהבה, שמחה, זה הרגשות שהם מצד הקדושה, מצד האמת. אבל יש רגשות שהם באים, היצר הרע מתלבש מאוד מאוד בעולם הרגש, באיזה אופן? הרבה כעסים, הרבה הקפדות, קנאה, והצד השני של המטבע, העצבות, דיכאון, ייאוש, מרירות הלב, כל זה בחינה רגליה יורדות מוות. האחיזה, היצר הרע, אוחז אותנו ותופס אותנו בעולם הרגש.
ואנחנו יודעים, הוא אומן גדול מאוד בבחינה הזאת, היצר הרע. בדרך כלל, אם אדם כבר ברוך השם מתחזק ומשתדל ללכת בדרך הנכונה, כבר כמה פעמים ציינו את זה, חסיד ברסלב הראשון בעולם, זה הסמך מהם, הוא מקיים במסירות נפש, אין שום יוש בעולם כלל, הוא רואה שיהודי מתחזק, אתם חושבים שהוא התייאש? הוא לא מתייאש. הולך לאוניברסיטה, עבר עוד קורס, קיבל עוד שכל, אחר כך הלך למכון כושר, חוזר עם שכל וכוח חדש כנגד האדם. כל הזמן, כל הזמן הוא עובד איתנו. הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות את האחיזה שלו, שהוא ברגע שהוא מבלבל אדם, מבחינת עולם הרגש שלו, האדם נהיה בסכנה. שמה, ברגע שהרגש של האדם מתחיל להתבלבל, היצר הרע יכול לתפוס אותו ברגלין, שזה הרגש, ולהוריד אותו לתוך מערבולת מאוד גדולה. זה קורה, זה כתוב בספרים הקדושים, הרמח"ל ועוד ספרים כותבים את זה. היצר הרע יכול, יש לו רשות וגם את הכוח לבלבל אותנו עם האנשים הכי קרובים אלינו. מה הכוונה? הוא רואה שאדם מאוד מאוד מתחזק, פתאום הוא עושה לו איזה בעיה בתוך הבית. זה מתחיל להיות בעיה עם איזה ילד, עם אישה, עם ההורים, עם חברים קרובים. לכל זה להכניס את האדם למערבולת רגשית, ברגע שאדם ייכנס למערבולת רגשית, תופס אותו ומתחיל, יכול להוריד אותו עד למטה למטה, עד לשול תחתיות ממש. מדוע? כי אחד מיסודות התיקון שלנו בעולם הזה, זה כלל גדול מאוד. וכמו שהזכרנו את זה בשם בעל התניא, בעל התניא אומר, מטבעו של הקדוש ברוך הוא ברא את השכל שמטבעו ישלוט על הרגש. צריך לדעת, אנחנו הרבה פעמים נקלעים למצבים רגשיים, אנחנו לא שולטים על זה, פתאום יש לנו הצפה בתוכנו של רגשות, יכול להיות כעס, יכול להיות קינה, יכול להיות הקפדה, יכול להיות עצבות. צריך לדעת כלל גדול. זה, עוברים את זה. צריך לעבור את זה ולא לא יעזור לנו, אנחנו עוברים במקומות האלה. אבל צריך לדעת כלל גדול. ברגע שזה קורה המצב הזה, תדע שכל מה שאתה רוצה, חושב, אומר ועושה, הכל שטויות. זה צריך מראש. לפני כמה חודשים היינו באיזה בעיה של שלום בית, אז הבעל שם היה כזה טיפוס כולו אש, ומיד הרבה מגיע מהר מאוד לכעסים. אמרתי לו, תשמע, אתה להגיד לך לא לכעוס, גם אתה היית רוצה לא לכעוס, אבל זה לא אפשרי. אבל אמרתי לו, בוא תעשה, אני אתן לך עצה. אמרתי לו, אני אתן לך עצה, אתן לך עצה. תראה, כשאתה מרגיש שהכעס שלך עולה, תגיד לאשתך, לפני שאתה מתחיל לשבור כלים ולהרביץ וזה, ולצעוק ולהשתולל, אמרתי לו, תראה, אני אתן לך עצה. תגיד לאשתך, אשתי, אשתי היא היקרה, אני אוהב אותך, עכשיו אני עומד לפני כעס, אני הולך לכעוס, אז שתדעי, כל מה שאני הולך לדבר ולעשות מעכשיו, זה הכל שטויות והבלים. אז למרות שאדם ידע, או אדם ידע, ברגע שמתחיל רגשות, אדם צריך להגיד לעצמו, אני עכשיו, כל מה שאני הולך להחליט עכשיו ולדבר, הכל שטויות. אם זה קשור גם למישהו אחר, תגיד לו, תשמע, עכשיו אני שטוטניק, אל תשים לב לכל מה שאני אומר. לא משנה איך אני אגיד את זה, אני אנסה לשכנע אותך שאני צודק, אבל מראש אני אומר לך. זה יסוד מאוד גדול. ברגע שנכנסנו לרגשות מאוד חזקים, נכנסנו לשטויות. צריך לדעת כלל גדול, לא להחליט החלטות. גם אם מחליטים החלטות בזמן הזה, לדעת מיד אחרי שאתה עובר עליך, כל זה לבטל את הכל, כי הכל זה דמיונות. זה לא, שום דבר לא בא מנקודת אמת ברגע שאדם נכנס בתוך רגשות. אז זה נקודה אחת. אבל יש עצות ויש דרכים איך זוכים לתקן את זה. והתיקון הוא שלאט לאט נוכל להאיר בתוך הלב שלנו את הרגשות החיוביים. והרגשות החיוביים זה אהבה ושמחה. זה מה שפעם אמרנו, רבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, אש ראשי תיבות אהבה ושמחה. שהצדיק יאיר בנו את התיקון הזה, זה תיקון הרגלין, שנזכה להרגיש רגשות חיוביים ולא רגשות שליליים. ויש דרך, ואומנם דרך של עבודה, אבל היא עוזרת מאוד מאוד לתיקון עולם הרגש שלנו. והדרך זה, כמו שכתוב הרבה בספרים הקדושים, זה עבודה על נתינה. ברגע שאנחנו מתרגלים לתת לזולת. פירוש הדבר, הרב דסלר בספר מכתב מאליהו כותב, זה המאמר למעשה הכי גדול שלו שם בספר הזה, בכרך א', זה נקרא מאמר הנתינה. ושם הוא מסביר שכל אדם נברא עם שני כוחות בסיסיים. יש יותר, אבל זה שני כוחות בסיסיים. אחד, אדם רוצה לתת לזולת.
יש בכל אחד מאיתנו את הרצון לתת, אבל יש בכל אחד מאיתנו גם את הרצון לקבל. זה שתיהם אמת, שתיהם צריכים לנו בעולם הזה. אבל אנחנו צריכים לדעת כלל גדול. העבודה שלנו זה תמיד לחפש איך אנחנו מחזקים ומגבירים ועוסקים בעניין הנתינה ולא בעניין הקבלה. למעט בקבלה, להרבות בנתינה. אי אפשר לבטל את עניין הקבלה לגמרי. אדם לא, אנחנו בני אדם, אנחנו לא יכולים להגיד לא נקבל כלום. אבל לחפש הזדמנויות עם בכל מיני דרכים, וזה לא משנה איך. איפה אנחנו יכולים לעסוק בנתינה לזולת ולא בקבלה מהזולת. וצריך לדעת שכל נתינה שאנחנו נותנים, זה עושה או גורם לתיקון גדול מאוד בתוכנו, בכלל ובפרט בעולם הרגש שלנו. זה מתקן את הרגשות. עצם העובדה שאדם עוסק בנתינה לזולת. זה יכול להיות ברוחניות, זה יכול להיות בגשמיות, זה יכול להיות אדם צריך עזרה, עוזרים לו. אדם צריך צדקה, נותנים לו צדקה. אדם צריך איזה חיזוק, איזה עידוד, מחייכים אליו. לפעמים אתה לא יודע מה להגיד לו, לפחות חייך עליו, תאיר לו פנים, תגיד לו איזה מילה טובה. כל הנקודה הזאת, להתחיל לחשוב קצת על הזולת, לצאת מהמחשבות על עצמנו. כי בטבענו, זה יצר האדם רע מנעוריו, אנחנו נבראנו בטבענו, שאנחנו, האדם הוא האנוכי הכי גדול בעולם. ככה נבראנו. אפשר לראות ילדים קטנים שעוד לא קיבלו את הבחינה של ה... לא קיבלו את הנשמה הקדושה שלהם, כי זה רק בגיל הבר מצווה ואילך. אז אתם רואים, הם אנוכיים בצורה מאוד מאוד חריפה, מאוד קיצונית, ילדים. מאוד מאוד, למה? לא שהם אשמים, פשוט ככה, זה המציאות שלהם. העבודה שלנו זה תמיד לצאת, לשבור את האנוכיות שלנו, את הרצון לקבל, ולהפוך את זה לרצון לתת. למעשה, כמה אושר ושמחה אדם זוכה להשיג ככל שהוא יותר נותן. זה למעשה, הרבה פעמים, כל מיני רופאים למיניהם שעוסקים ברפואת הנפש, מחפשים איך עוזרים לבן אדם במצוקות. באמת, אם היו יודעים את הסוד הזה, היו לבן אדם, תתחיל לעסוק בנתינה לזולת, תראה כמה רפואות יימשכו לך על ידי הבחינה הזאת. זה העצה, זה יסוד מאוד מאוד גדול, הדבר הזה, שאדם יחפש מה אני יכול לתת לזולת, בקטה, בדברים קטנים, בדברים גדולים, ברוחניות, בגשמיות, לא משנה. כל נתינה יותר גדולה מכל קבלה. זה מי הראשון שגילה את הסוד הזה? הראשון שגילה את הסוד הזה, זה היה אברהם אבינו. אברהם אבינו יושב בפתח האוהל, והקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, יש לו, היה חולה, אחרי הברית מילה, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו. אברהם אבינו מקבל עכשיו את השכינה, גילוי שכינה יש לו בפתח של האוהל שלו. פתאום הוא רואה שלושה ערבים, הכוונה שלושה גויים, עובדי עבודה זרה, והוא רוצה, הוא כל כך משתוקק לקיים הכנסת אורחים. אברהם אבינו עוזב את השכינה, עוזב את הקדוש ברוך הוא, רץ אליהם כדי להכניס עובדי עבודה זרה, להכניס, לקיים בהם הכנסת אורחים. מי תיר את זה בכלל? מי אמר לאברהם אבינו שזה מותר? אחרי אברהם אבינו למדנו שיש כזה דבר. גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה. אבל מאיפה אברהם אבינו ידע את זה? כי אנחנו לומדים את זה ממנו, אבל מאיפה הוא למד? אז התירוץ הוא שאברהם אבינו גם לא ידע שהכנסת אורחים יותר גדולה מקבלת פני השכינה. רק כשהוא ראה אותם הולכים, הגוף שלו קם לבד והתחיל לרוץ אליהם. כי הוא כבר היה כולו מרכבה לקדושה, אברהם אבינו. אז הגוף כבר עושה, זה מדרגה כזאת שהגוף עושה את האמת, גם בלי שהאדם יודע אפילו את הדבר הזה, את הבחינה הזאת. זה בהתחלה עושים, אחר כך מבינים. זה הסוד של נעשה ונשמע, במתן תורה. שעם ישראל אמר, אנחנו מתחייבים להגיע למדרגה הזאת, שאנחנו נעשה דברים, ורק אחר כך נבין מה עשינו. יש כזאת בחינה בקדושה, יש כזאת מדרגה. אבל מדוע, ובאמת שואלים את השאלה, מדוע הכנסת אורחים יותר גדולה מקבלת פני השכינה? החידוש הגדול פה, שאברהם אבינו למעשה, מה הוא עשה עם הערבים האלה? באמת הם היו מלאכים, הוא רק לא ידע. מה הוא עשה? הוא אמר להם, שבו תחת העץ ורצו רגליכם, הלך להביא להם מים, ללחוץ את הרגליים. אחר כך הוא רץ אל הבקר, להכין להם אוכל. זה, הוא עושה בעצם את הפעולות הכי גשמיות שבעולם, אברהם אבינו. הוא מביא מים, הכין אוכל, הפך שם את כל המשפחה שלו, להכין אותם. כל המשרתים, את כולם הכין אותם להכנסת אורחים. הוא עוסק בנתינה גשמית, מים, אוכל. שימו למה עומק הדבר, הכנסת אורחים זה נתינה גשמית. מה אברהם אבינו גילה לנו? שגם נתינה גשמית יותר גדולה מהקבלה הרוחנית הכי גבוהה.
הוא מקבל פני שכינה, אברהם אבינו. הוא מקבל עכשיו ביקור מהקדוש ברוך הוא. נתת מים לגויים שירחצו את הרגליים שלהם, אברהם אבינו גילה לנו שזה יותר גדול מקבלת פני שכינה. וזה חידוש גדול מאוד, זה לא דבר מובן מאליו. היינו אומרים, מה, לקבל פני שכינה ודאי יותר גדול מזה. רואים, מזה אנחנו לומדים עד כמה עבודת הנתינה זה עבודה כל כך גבוהה. וכל תיקון נפש האדם תלוי בדבר הזה. לכן, הרבה פעמים, היום, התרבות המערבית הרי זה התרבות של הפך מהאמת. היום שאדם הוא מתנדב לתת, לעזור אחד לשני, בתרבות המערבית, מפסל החירות, מפסל השיעבוד, מה יוצא משם? אדם שנותן הרבה לסביבה, איך קוראים לזה? מה? לא, לא, המוצג המקובל. חשוב, לדייק, תדעו לכם, בכל מילה יש דיוקים, איך קוראים לו? פרייר. פרייר, מה אתה נותן כל כך לשני? עכשיו, הם מבזים את זה. אנחנו באמת אומרים, פה עיקר התיקון, אבל זה כלל גדול, זה לעומת זה עשה אלוקים. הקליפה אומרת בדיוק הפוך מהקדושה. תיתן הרבה לזולת, הרי כל החינוך המערבי מה זה, כל המרבה בקבלה, באנוכיות ובאגואיזם, הרי זה משובח. מהבר מצווה של התרבות המערבית זה, אומרים בגיל 13, אם תפסיד איזה תאווה בעולם הזה, יהיה לך הזדמנות ולא תמלא אותה, תדע לך, אתה תיתן את הדין על זה. זה אוי ואבוי לך, זה אם אתה תפסיד דבר אחד. תהיה אגואיסט, תגזול לשני, אין מחיצות בדבר הזה. זה בדיוק הפוך, הקדושה זה בדיוק הפוך. האמת, החירות הפנימית האמיתית של האדם זה בנתינה. לכן, הקדוש ברוך הוא סובב משמיים, שהם יקראו למי שנותן פרייר. מה זה פרייר? חופשי. חופשי מהיצר הרע. הם לא יודעים שהם מגלים סוד בדבר הזה. המושג הזה בא לגלות לנו, הם קוראים לזה בלשון ביזיון, אבל באמת בפנימיות של הדבר, אתה רוצה להיות חופשי מיצר הרע, מכל הרגשות השליליים, תעסוק בנתינה. לכן זה דבר מאוד מאוד גדול. אז זה התיקון הכי גדול, שאדם יכול לעסוק בתיקון הרגלין, שזה תיקון העולם הרגש, זה בנקודה הזאת שאדם יראה. כמובן, שאדם יעשה את זה גם במידה הנכונה, לפי יכולתו, לפי הכלים שלו. לא לעשות דברים שאנחנו לא יכולים להחזיק מעמד בהם. כל אחד שיקח על עצמו איזושהי בחינה, וממש יעסוק בדבר הזה. זה ממשיך רפואה מאוד מאוד גדולה לנפש האדם. הנקודה הזאת שאדם עוסק בנתינה. אמרנו פעם, אפילו אדם, אתה יושב בבית עם המשפחה. עכשיו, בסוף הסעודה, שותים תה. זה מינה קבוע, בדרך כלל, מה הבעל הבית מרגיש? מה זאת אומרת? מי צריך להכין את התה? זה כתוב בתורה, בששת ימי בראשית. זה נחתם ונכתב בכל הבריתות שהתורה כתובה עליהם, שהאישה הולכת במכינה. אבל לפעמים אין לה כוח, לפעמים היא עייפה. אז מה אומרים לה בדרך כלל? מה זאת אומרת? עצת השם, אני יודע את הסוד של עצת השם, היא תקום, את צריכה לקום. זה לא מישהו אחר, זה. אני לא יכול ללכת נגד התורה, הבעל אומר לאשתו. זה בששת ימי בראשית. נכתב על זה ברית, קרוטה, שאסור להפר אותה, רק את עושה את זה. אם אני אעשה את זה, אני אעבור על התורה. אז אמרנו את זה קצת בבדיחות, כמובן. הוא בדיוק הפוך. צריך לחפש את ההזדמנויות האלה. שאנחנו נקום ונעשה את הדברים. זה צריך לדעת, זה תיקון מאוד מאוד גדול לדבר הזה. לכן היצע הרע, יש לו רעיונות, יש לו סברות, למה לא לעשות את זה? למה לא לעסוק בנתינה? אבל כמה רפואה נמשכת על האדם שעוסק בנקודה הזאת. אז זה יסוד אחד בעניין של תיקון הרגלין. לדעת השם, אנחנו עוד נמשיך בעוד דברים, אבל כרגע נמשיך בסיפור. בהמשך, רבנו מספר שהחיגר, זה הבן החיגר, זה הדור שלנו, הבן החיגר זה הדור שלנו, שרוצה לעסוק בתיקונו. לכן, הוא שכר לעצמו נאמן ועגלה ובעל עגלה, ואמר, אני אסע איתם, עם הנאמן ועם הבעל עגלה, אני אסע איתם למקום שנקרא לייפציג. לייפציג זה היה עיר מסחר גדולה מאוד בגבול פולין גרמניה. הוא אמר, אני אסע איתם, אני אעשה מסע ומתן, ועל ידי זה אני אדאג לעצמי. אני אוכל לעמוד בכוח עצמי. עד עכשיו רק עזרו לו. רבנו אומר בזה יסוד מאוד גדול. הבן החיגר, הוא רוצה לדאוג לפרנסתו. הוא לא רוצה שאחרים יעזרו לו. למרות שעזרו לו באהבה, בשמחה, עם כל זה, הוא רוצה לעסוק, הוא רוצה להיות במציאות כזאת שהוא יכול לדאוג לפרנסה שלו.
רבנו מרמז בזה רמז מאוד גדול. בנקודה הזאת רבנו מרמז רמז מאוד גדול. רבנו אומר, מה זה הרצון של הבן החיגר לדאוג לעצמו? זה ברוחניות. בתחילה, כשאדם מתקרב לתורה, לתשובה, לאמונה, אז האדם מקבל, עוזרים לו, מלמדים אותו, אבל יש מצב, יש שלב, שכל יהודי רוצה למצוא את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. כי לכל אדם, באמת לכל אדם, לכל אחד ואחד יש את הדרך הפרטית והמיוחדת שהיא מיועדת מבריאת העולם, אך ורק לו. אך ורק ראובן שגר ברחוב זה וזה, מששת ימי בראשית מוכן לו הצינור והדרך הפרטית והמיוחדת שלו, שזה לא שייך לאף אחד אחר. אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שהקדוש ברוך הוא ברא כך את העולם, שזה נקרא, זה הסוד של שם קדוש, שנקרא אל שדאי. יעקב אבינו אמר, ואל שדאי ייתן לכם רחמים. אז רבי נתן מסביר, מדוע זה נקרא כך בשם הזה? אז הוא אומר, שדאי לו, זה כתוב בגמרא, הוא מסביר את זה, שדאי לו לקדוש ברוך הוא שיש דאי לכל בריאה ובריאה. מה עומק הדבר? עומק הדבר הוא שלכל אדם יש את השלמות ואת הטוב המוכן לו, ואין מלכות נוגעת בחברתה. זה באמת, כשזוכים להגיע, כשאדם זוכה להגיע למקום האמיתי שלו, לתיקון השלם שלו, אדם לא חש שום קנאה בזולתו. נהפוך הוא, ככל שאדם מתקרב אל המקום הזה, אדם רק רוצה שגם אחרים יגיעו לכל אחד למקום שלו. אין קנאה. מהי מידת הקנאה? מידת הקנאה היא שאדם רחוק מהמקום שלו, לכן הוא מקנא בשני. אבל ככל שאדם זוכה להתקרב למקום שלו, כל שכן שאדם זוכה להיות ממש בפועל במקום שלו, זה מבטא לגמרי את הקנאה. מדוע? כי אדם מרגיש כל כך שלמות, כזה עונג וכזה שמחה ואושר פנימי, שזה כל כך שלם שאין במה לקנא. זה כבר לא משאיר שום מקום לקנא. מדוע? כי הקנאה, שזה מידה מאוד לא טובה שצריך לתקן אותה, השורש והסיבה שלה, שאנחנו, אין לנו את שלנו, אין לנו את השלמות שלנו, לכן אנחנו מקלים בשני. אז נדמה לנו שלשני, הטוב של השני, זה מה שחסר לנו. ובאמת זה לא אמת. צריך לדעת, כל אחד יש לו את השלמות שלו, את הטוב שלו, שהקדוש ברוך הוא כבר הכין לו עוד לפני שהוא ברא את העולם, כבר הכין את כל הדרך הזאת. לכן עבודתנו בעולם, זה, שזה ביטול הקנאה, זה לחפש את הדרך, איך אנחנו זוכים להגיע אל הדרך, אל המקום שלנו. ברגע שנגיע למקום שלנו, האדם יהיה בשיא השלמות של האושר ושום דבר לא חסר. אמרנו פעם, קצת לקרב את זה, קצת להרגשה ולהבנה שלנו, בדרך של משל, אמרנו את זה, שפעם שני חברים שהרבה זמן לא נפגשו, לא התראו הרבה זמן, אחרי הרבה זמן נפגשו. ואז הם החליטו לשבת ולדבר, אמרו בוא נשב ונאכל ביחד. ככה כתוב, הגמרא אומרת שסעודה טובה, מלוגמה, מקרבת את הלבבות. אז החליטו לשבת ביחד ולספר כל אחד לשני כל מה שעבר עליהם. נכנסו שניהם למסעדה. אחד מהם הוא ידוע שנים, דורות במשפחה שלו, הוא לא מתחיל סעודה בלי סטייק בקר קילו. זה התחלת הסעודה. ישר איך שהוא נכנס למסעדה, הוא מזמין סטייק בקר, כמו שהוא תמיד אוהב לאכול. השני, החבר שלו, אוהב אותו מאוד, אבל הוא לא יכול לאכול בשר, הוא לא אוהב את זה. מה התענוג שלו? התענוג שלו זה תחינה וחסה. תן לו תחינה וחסה, זה, הוא לא מפסיק להודות, להלל ולשבח את הבורא. מדוע? זה מה שהוא אוהב, הוא לא אוהב משהו אחר. תן לו תחינה וחסה, בסוף הוא עוד איזו עוגה קטנה כזאת, זה בשבילו שלמות שאין יותר מזה. אז כל אחד הזמין מה שהוא רוצה. אז לזה הביאו סטייק, לזה הביאו צלחת תחינה עם חסה, כל אחד יושב. עכשיו בוא נחשוב רגע. ראובן ושמעון. ראובן יקנה בשמעון על התחינה שלו, או שמעון יקנה בראובן על הסטייק שלו, שום קנאה הם לא יקנו. למה? כי הם בכלל לא רוצים את זה. ראובן רוצה את התחינה שלו, שמעון רוצה את הסטייק שלו, הם לא רוצים בכלל את המאכל של השני. כל אחד יש לו את התכונות שלו, את הנשמה שלו, זה מה שהוא אוהב, הוא לא אוהב דברים אחרים. זה אין קנאה בדבר הזה. זה משל. הנמשל הוא שכמו שבגשמיות יש כזאת מציאות, ככה יש גם ברוחניות. ככה לכל אחד יש את הסעודה הרוחנית שלו. מה שהוא בדיוק רוצה ואוהב והנשמה שלו צריכה. לכן כשאדם מקבל את מה שהוא רוצה,
הוא לא יקנה בשני. אדרבה, מה הוא ירצה? הוא ירצה שגם לשני יהיה מה שהוא רוצה. אני אוהב אותו, למה שלא יהיה לו? אני קיבלתי את השלמות שלי. אני יותר מתחינה וחסה, לא צריך שום דבר בעולם. לכל היותר אולי בקבוק סודה אחר כך, זה כבר יביא את זה לשלמות שאין אחריה יותר מזה. זה עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע, הוא יגיד על כזאת סעודה. והחבר שלו רוצה, גם יש לו עין לא ראתה זולתך, אבל זה הולך בסטייק, לא בתחינה. כך גם ברוחניות. לכל נשמה יש בדיוק את האוכל שלה, את המקום שלה, את המציאות שלה. ולכן, אומר רבנו, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. בשלב מסוים, האדם מתחיל להרגיש שהוא רוצה לחפש את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. מה בדיוק הסעודה שלי? מה בדיוק הדלת אמות שאני צריך להגיע אליהם? ובאמת, כתוב בספרים הקדושים, שאחד הדברים הקשים ביותר בעולם הזה, שאדם ידע בדיוק מה המקום הפרטי והמיוחד שלו. זה מה שהרבנו מרמז בסיפור ואומר, החיגר, שזה אנחנו, הדור שלנו, אמר, אני לא רוצה לקבל הספקה מהם, הכוונה פרנסה מהם, אני רוצה להגיע למקום שלי, אני רוצה למצוא את המקום שלי שאני אדאג לעצמי, הכוונה, אני אקבל את האור, את החיות, את התורה, את הדת, את האמונה שלי הפרטית. גם מחזקים אותי, ברוך השם, ואומרים לי דברי תורה, הכל נפלא, אבל רוצה להגיע לדלת אמות הפרטיים שלי. לכן שכר נאמן. הנאמן זה הצדיק, והצדיק יסוד עולם, כמו שהתורה כותבת את זה, ההגדרה של נאמן כצדיק, זה כתוב בתורה. הקדוש ברוך אומר על משה רבנו, הוא משה עבדי נאמן בכל ביתי. לכן הצדיק נקרא נאמן. למה הוא נקרא נאמן? כי הוא נאמן לקדוש ברוך הוא בכל מצב. מה הכוונה שהוא נאמן לקדוש ברוך הוא בכל מצב? כל אדם שברור השם יש לו אמונה, נאמן לקדוש ברוך הוא. כן, נכון, אבל זה עדיין אין ראיה שבכל מצב. בכל מצב הכוונה שהקדוש ברוך הוא מעיד, וזה הצדיק יסוד עולם, שגם שהוא עובר מצבים של הסתרת פנים נוראית מאוד, ועובר ניסיונות וקשיים מאוד מאוד גדולים, גם שם הוא נאמן לקדוש ברוך הוא. וזה לא פשוט. יש מצבים שאדם פתאום מתחיל להקפיד ולטעון טענות, זה עדיין חסר בשלמות. זה עבודה מאוד מאוד לא פשוטה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פניו מאיתנו, נגיד לקדוש ברוך הוא גם פה, כל מה שאתה עושה, הכל לטובה, ואני אקבל את זה באהבה ובשמחה. זה לא, זה עבודה של כל החיים, זה להגיע לבחינה הזאת. לכן הצדיק, התורה מעידה על משה רבנו, נאמן בכל ביתי. מה הכוונה? העברתי אותו את כל ההסתרות של העולם. הקדוש ברוך הוא אומר על משה רבנו, מה לא עשיתי איתו? זרקתי אותו לקוש, למדיין, היה בתוך בורה, העברתי אותו את כל הניסיונות, ואני מעיד, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מעיד על משה רבנו, הוא נאמן, הוא לא עזב אותי מעולם. תמיד קיבל באהבה, לא מרד בי, לא כעס עליי, לא הקפיד עליי. זה נקרא הבחינה של הנאמן. ובאמת, אנחנו יודעים, זה לא, זה עבודה של כל החיים להגיע לבחינה הזאת. החיגר הבין, וזהו זכה לנקודת הבנה. הוא אמר, אני כדי לזכות להגיע אל התיקון הפרטי והמיוחד שלי, בפרט בדור כזה, בלי הנאמן אני לא יכול להגיע למקום שלי. מדוע אני לא יכול להגיע למקום שלי? כי היצר רע יבלבל אותי כל כך הרבה פעמים בדרך, שבלי הכוונה, הדרכה, מישהו שיעיר לי את הדרך, את העצות, מה עליי לעשות, ודאי שאני אתאה בכל הטעויות שיש בעולם. לכן שכר לו נאמן. הכוונה, הוא קישר את עצמו עם צדיק האמת, שיגלה לו את הדרכים שבהם הוא צריך ללכת בהם. וכל עוד הוא הולך עם הנאמן, הנאמן יביא אותו. יביא אותו לכל המקומות שהוא צריך לה... אומר רבנו אמר את כל זה, זה לשון משל. כתוב בספר חיי מוהר"ן, רבנו אומר לשון מאוד מאוד לא פשוטה. הוא אומר בלשון הזאת, אומר, את זה הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, שיקח את אחד מהאנשיי לפני שיגיע לתיקון השלם שלו. זה רק צדיקים יחידים בדורות יכלו להגיד כזה דיבור. הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי את זה. ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיק, עם רבנו, שהוא הנאמן של הדורות שלנו, זוכים ללכת בעצות שלו, בדעת שלו, רבנו הבטיח לנו, הוא הבטיח לנו. הוא אומר, אני מובטח אצל הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא לא ייקח את אחד מהאנשיי, לפני שלא יגיע לתיקון השלם שלו. יעבור על כל אחד מאיתנו, יעבור ויעבור. לא, זה לא עכשיו דרך שאנחנו הולכים לקבל סוכריות, וכל הדרך רק לאכול ארטיקים וגלידות. זה לא יהיה כל הדרך. יהיה, לפעמים קצת יהיה הסתרה, ויהיה קצת חושר, יהיה קצת בלבול הדעת. אבל כל עוד אנחנו אוחזים בצדיק,
עוזים בצדיק. רבנו הבטיח את ההבטחה הזאת. לכן, כשרבנו השיג את ההשגה הזאת, שהקדוש ברוך הוא לא יעשה לו את זה, ולא ייקח לו, את אחד מהאנשיו אמר, לפני פטירתו הוא אמר, תלמידים, רבי נתן והתלמידים מאוד היו עצבות ודאגו מאוד. אז רבנו אמר להם בלשון הזאת, מה לכם לדאוג מאחר שאני הולך לפניכם? אל תפחדו, אתם אל תפחדו, ותגידו גם לכל הדורות, עד ביד משיח צדקנו, אני הולך לפניכם, תבואו אליי, תקיימו את העצות שלי, את הדעת שלי, אני מבטיח לכם שאני הולך לפניכם, ומביא כל אחד ואחד התיקון השלם שלו. וצריך לדעת, אז שאלו תמיד, אחרי שרבנו אמר את זה, תמיד היו שואלים בברסלב, אני זוכר את זה שנים, היו שואלים, איך זוכים להיות מאנשי הצדיק, שהצדיק הבטיח שכל אחד מאנשיו יגיע לתיקון השלם שלו. שאלו את השאלה, מה אני צריך לעשות כדי לזכות להיות מאנשי הצדיק? צריך לדעת, באמת, הכי פשוט, בתמימות ופשיטות ללכת בעצות של רבנו. לאו דווקא מדרגות גבוהות, השגות גדולות, ללכת בדיבורים, בעצות של רבנו, בתמימות ופשיטות. רבנו אמר, על זה רבנו אמר, מה לכם לדאוג? אני הולך איתכם, אני הולך לפניכם. וברוך השם שרואים את זה בדור שלנו, שרבנו הופך את הנשמות, מוליך אותם. אז זה הלך איתם, אז זה החיגר הבין, החיגר כמו שאמרנו זה הדור שלנו, שיותר ויותר מבינים שאנחנו צריכים את ההדרכה, את ההכוונה, את ההערה הזאת של רבנו, שילך איתנו וניסה איתו ללייפסיק. רבנו אומר, תמיד היו שואלים, למה רבנו, לייפסיק זה עיר מסחר, אבל באירופה יש הרבה ערי מסחר. רבנו דווקא בחר לספר בסיפור הזה דווקא על הנסיעה ללייפסיק, שהחיגר והנאמן נוסעים ללייפסיק. אבל באמת, אין תשובה מפורשת על זה. רק ככה היו, אחת התשובות ששמעתי בברסלב שאומרים, לייפסיק זה הייתה עיר מסחר גדולה שהייתה על גבול פולין וגרמניה. פולין זה היה אחד מהמקומות ששם מאוד מאוד צמחה החסידות. באוקראינה, ברוסיה ובפולין, שם היה הרבה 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 רוב החסידות, הרבה שנים רוב החסידות הייתה בפולין. לעומת זה גרמניה שם כל ההשכלה, כל הכפירה בעצם התעוררה בגרמניה. אז היו אומרים על דרך האפשר, למה רבנו אמר דווקא לייפסיק? זה שכל הבירור של התיקון של האדם זה בין השכל ובין התמימות והפשיטות. השכל הכוונה זה לא שרבנו, הדרך של החסידות של רבנו זה לא להיות חכם, אלא יש שכליים, יש כל מיני דברים שכליים בעולם שמאוד מתאים, מאוד מבלבלים ומאוד מפילים את האדם. לכן קודם כל צריך ללכת בדרך התמימות והפשיטות. לכן רבנו אמר שהחיגר נסע ללייפסיק לברר שמה את התמימות מתוך השכל הלא אמיתי. ואחרי שאדם זוכה לתמימות, ומה זה תמימות? תמימות זה אמונה פשוטה. זה לחיות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, שיש השגחה פרטית על כל דבר ודבר. זה היסוד של התמימות. כשאנחנו הולכים בדרך הזאת, ככל שאדם זוכה יותר ויותר ללכת בדרך התמימות, אדם יזכה לחוכמה גדולה, אבל זה כבר לא השכלה של גרמניה. השכלה של גרמניה זה היה פילוסופיה. זה כל הכפירה למעשה יצאה מגרמניה. אז יש שכל שהוא לא אמיתי, הוא שכל שהוא משקר אותנו, הוא מרחיק אותנו מהאמת. לכן אומר רבנו, קודם כל אדם צריך ללכת בדרכי האמונה הפשוטה. לדעת, אין עוד מלבדו, וכל מדבר שקרה, לחבר את זה לאמונה, לחבר את זה לקדוש ברוך הוא, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן אומר רבנו, כשאדם זוכה ללכת הרבה זמן בדרך האמונה הפשוטה, על ידי זה האדם יזכה לגבל גם את החוכמה האמיתית. יש חוכמה אמיתית, יש חוכמה עצומה ונוראית באמת. אבל כדי לזכות לחוכמה אמיתית, שזה תהיה חוכמה שמקרבת אותנו לקדוש ברוך הוא, לא מרחיקה אותנו, לכן צריך ללכת הרבה בדרך התמימות. לכן הוא נסע ללייפסיק. והעגלה מרמזת, עגלה, למה זה נקרא עגלה? עגלה זה מרמז, הרמז של עגלה זה עיגול. למעשה המושג עגלה זה נקרא על שם הגלגלים שהם עגולים, לכן זה לשון של עיגול. רבנו אומר לנו, צריך לדעת, הרבה צריך להסתובב בעולם הזה. האדם צריך לעבור הרבה סיבובים בעולם הזה עד שיזכה להתחבר עם נקודת האמת. לכן עובר הרבה פעמים עליות, ירידות, ונראה לנו שהם מרחיקים אותנו ומקרבים אותנו, הרבה פעמים לא יודעים כבר באיזה דרך אנחנו הולכים.
נדמה לאדם, רגע, אני מסתובב סביב הזנב שלי, בעצם אני לא התקדמתי לשום מקום. זה לא נכון. כל עוד אתה עושה את ההשתדלות שלך ללכת בדרך של העצות של הצדיק, תדע לך, כל עוד אתה הולך בדרך הזאת, אתה הולך, אתה מתקרב. אפילו שאתה לא רואה את זה, נדמה לך שלא, אבל לא רואים את זה. זה כלל גדול מאוד. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות. כל עוד האדם אוחז בצדיק, ככה יש לשון בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה, הלכה זין, אות העיני, אומר רבי נתן שם, רבי נתן אומר, וכל עוד האדם אוחז את עצמו עם הצדיק ורצונות, אפילו האדם נפל לעבירות. אחד המקומות היחידים שרבי נתן כותב במפורש, אפילו נפל אדם לעבירות, אם לא יעזוב את הצדיק, גם העבירות יתהפכו להיות כלים לקבל אור אין סוף. ככה לשון של רבי נתן. כמובן, זה לא להתיר עבירות. חס ושלום, רבנו לא התיר אף פעם עבירות. אנחנו עושים את כל ההשתדלות לא ליפול לעבירות. אבל קרה כזה דבר, צריך לדעת. תקום על הרגליים, תתחזק, תבקש סליחה, תמשיך את הדרך. תדע לך, גם, כך אומר רבי נתן, גם העבירות עצמם יתהפכו להיות לקבל כלים מאור אין סוף. ותקדש שם שמיים, כך אומר רבי נתן, בבחינה כזאת שאין בריאה בעולם שיכולה לעשות את העבודה שלך עכשיו, ברגע זה. זה הבחינה של הנאמן והעיגולים, שאדם צריך לעבור הרבה סיבובים בעולם הזה, הרבה ניסיונות, הרבה קשיים, אבל להחזיק מעמד, לא להישבר, והכל הכל הכל מתהפך לטובה. הכל מתהפך לטובה שאי אפשר לתאר. ממש מהמקומות הכי נמוכים, פתאום אדם מוצא את עצמו, לא מבין איך, פתאום אדם מוצא את עצמו במקום הכי גבוה. למה הגעת לשם? אדם, כמה פעמים אנשים שאלו אותי, גם אני שאלתי את עצמי, איך זה יכול להיות? איך, אתמול הייתי, ברור אחר מחפר אבון, פתאום אדם... בזכות זה שקיימת את ההצעה הזאת של רבנו. קיימת את ההצעה של רבנו, אז פתאום הכל מתהפך לטובה. לסיום, אנחנו התחלנו קצת בעניין של הרב, הסדר, זה לפני סיום. אז ראינו כל אורך הדרך, עכשיו מה שהרב עבר 3.5 שנים, רוצה להגיד לכם, זכינו קצת להיות איתו, ראינו קצת, שמענו, ראינו קצת, זה היה מצבים של, זה היה נראה, זהו, אין תקווה, הכל סגור, הכל נעול, אין שום אפשרות. רוצה לספר לכם מה הרב היה עושה. הוא הגיע למצבים כאלה לא מעטים. אני שמעתי אותו אומר לפני 1.5 שנים בהולנד, אז הרב אמר שעם ישראל עשה מ"ב מסעות במדבר. אז הוא אמר, ואנחנו כבר עשינו 420 מסעות. זה היה רק בחצי הדרך. ומאז ועד היום, עוד, נראה לי עוד 960 מסעות הוא עשה מאז ועד היום. אז הרבה פעמים ראינו שהכל היה סגור, נעול, חשוך, רודפים אחריו, מבזים אותו בכל הביזיונות של העולם. אתם יודעים מה הוא היה עושה? זה לספר לכם. זה הרבה פעמים. הרב היה יושב שעות ושר. שעות היה יושב ושר. היה מגיע לאיזשהו מקום, זה פשוט יושב שם ושר, ועל ידי זה היינו רואים, על ידי השירה, הניגונים, שזה בעצם מבטא, זה העבודה של האמונה. הכל היה מתהפך לטובה. זה... שבוע, אתמול הוא היה בבית סוהר הכי נוראי בעולם, 350,000 קושים, זה לא רואים שום דרך, ברגע אחד, זה פתאום הכל נפתח, הכל... זה, וברוך השם, רק אני אספר לכם שהקושים, היה להם קשה לפרידתו מעליהם. כתוב, שיעקב, היצא יעקב מבאר שבע, ואלך חרנה, כתוב, פנה זיבה, פנה עודה, פנה הדרה. פתאום הקושים שם הרגישו, פנה זיבה, פנה עודה, התחילו להרגיש שזה, רדפו אחריו, שאתה הרב, תברך אותנו, לפני שאתה הולך, תברך אותנו, סוערים, האסירים והסוערים רדפו אחריו. אז זה הבחינה הזאת שהמתחזקים באמונה ומשתדלים בשמחה ולהחזיק מעמד וכל מה שעובר עלינו, פתאום אתה רואה איך שהכל פתאום ברגע אחד, הכל מתהפך לטובה. זה בכלל לא בטבע הדבר הזה, זה פלא מאוד מאוד גדול. וברוך השם, זה מה שרבנו מלמד אותנו. שרבי נתן, בלילה האחרון של חיי רבנו, רבי נתן היה אצל רבנו, ואז רבי נתן אמר באותו לילה, רבנו לא דיבר עם רבי נתן, אבל הוא הסתכל עליו כל הלילה. ורבי נתן אומר, כמה תורות וכמה סודות גילה לי רבנו בהסתכלות הזאת. רבי נתן לא גילה הרבה מזה, אבל אחד הדברים שרבי נתן אמר, שרבנו אמר לו במבט,
אמר לו, יעבור עליך, ויעבור עליך, ויעבור עליך. ורבנו אומר את זה עכשיו לכל אחד, יעבור עליך. אבל אם מקבלים את זה בדרך הנכונה, בהסתכלות הנכונה, בהתחזקות של הדעת, לפעמים נראה רוח שערה גדולה. הכל נראה נחרב, נכשלתי, נשברתי, שברו לי את הכל, הכל, עולם נחרב. אבל צריך לזכור, פסוק בתהילים, רוח שערה עושה דברו. צריך לזכור, גם זה דברו של הקדוש ברוך הוא. באמת, גם עכשיו, במקום הזה, אין עוד מלבדו. טוב, מה אני אעשה? הכל נחרב. אם הכל נחרב, אז עכשיו, עד רבה, אתה במצב הכי טוב. שב על הכיסא, תחייך, תגיד, בקופו, אין לי מה לעשות, הכל נחרב. אז נשאר לי רק לחייך. לא, אני מחייך, תחייך, תראה פתאום איך הכל נבנה מחדש. כי זה כלל. הקדוש ברוך הוא, המדרש אומר, מדרש רבה. והמדרש שואל, מה הקדוש ברוך הוא עושה? בורא עולמות ומחריבן. ככה כתוב במדרש רבה. מיד שואלים כל המפרשים, מחריב את העולמות, מה הוא עושה אחר כך? בונה אותם מחדש. אבל יותר טוב מהפעם הראשונה. כל פעם זה לבנות את העולמות יותר, יותר, יותר טוב מהפעם הקודמת. אז אנחנו בעצמנו, זה העולמות שלנו. זה העולמות של כל אחד ואחד. שהיצר הרע בא ואומר, תראה, זהו, כזה חורבן, אין, זה כבר לא, מששת ימי בראשית, אף אחד לא עשה את הטעויות שלך, אף אחד לא קלקל את הקלקולים שלך, אין לך שום תקווה. זה, אין לי שום תקווה? זאת אומרת, אין לי כבר מה לעשות, הכל נחרב. ברוך השם, עכשיו אני פטור מהכל. שב על הכיסא, תתחיל לחייך, אתה יכול לספר בדיחות, אתה יכול לעשות מוזיקה, אתה יכול לרקוד. תוך כדי זה, פתאום תראה איך הכל מתהפך לטובה. לא תבין בכלל איך זה קורה. הכל מתהפך לטובה. אז זה הבחינה. כל זה מה שהתחלנו בה, שהתורה של הדלת אמות, של ארץ ישראל. עכשיו רק עוד מטר אחד, נשאר להוריד את זה, ונזכה לראות את בית המקדש. כי רבנו אמר, שממה נבנה בית המקדש? יש בנייה, יש גשמיות. ירדו משמיים, ירדו אבנים יקרות, בית מקדש יפה יהיה. השלישי אומרים שהוא יהיה מאוד מאוד יפה. כנראה שיהיה לנו התפעלות מאוד גדולה. אבל הגשמיות נבנית מהעבודה הרוחנית. כל מחשבה טובה, כל התחזקות שלנו, זה בונה את בית המקדש. זה רבנו גילה לנו. הנקודות הטובות של כל יהודי, זה למעשה בניין של בית המקדש. כל התחזקות שלנו, זה פועל בעניין של בית המקדש. אז זה, רבנו אומר, ואז החיגר הלך איתם, כל היום הם נסו מהמקום שלהם עד ללייפסיק, בדרך ללייפסיק. אבל זה לא יום אחד, זה כמה ימים. זה למה כמה ימים? והי ערב, והי בוקר, יום, לילה. בלילה הגיעו למלון. הגיעו למלון לילה, אמר לו הנאמן, בוא נלון פה. עכשיו לילה, בוא נלון פה. הבנו אומר, והחיגר לא הסכים, ולא רצה, והפצירו בו, והוא ייקש אותם, הוא התעקש כנגדם, שלא, אני שכרתי אתכם, אני קובע, נוסעים, אנחנו צריכים להגיע מהר ללייפסיק, צריך מהר להגיע לתיקון השלם, אנחנו רוצים שתוך חודש כבר נהיה אדמו"רים, זהו, שניפטר מכל היצרה, תוך חודש. אז לכן הוא התעקש. נסו משם, כי הדרך היא בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, וטעו ביער ונפלו עליהם גזלנים. וכל הסיפור עכשיו מקבל מהלך חדש לגמרי. פה רבנו אומר לנו שהרי החיגר שכר לו נאמן, שידריך אותו, יכוון אותו. וכל היום הוא עשה מה שהנאמן אומר, והם התקדמו והגיעו, הלכו, היו בדרך לתיקון, ללייפסיק, לכל הבירור, הכל היה בסדר. כשהגיע הלילה, הנאמן אמר, צריך ללון פה, הוא יתעקש כנגדם. צריך להבין, הרי אתה התקרבת לצדיק כדי שהוא ידריך אותך. הצדיק אומר לך ללון פה. מה הסיבה שהוא כל כך יתעקש כנגדם? רבנו רומז בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. יש בזה יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. רבנו אומר, כלל גדול. זה כבר כתוב בתורה, זה כתוב בזוהר, בהרבה מאוד ספרים. הדרך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה, והי ערב והי בוקר יום אחד. יש לילה, יש יום. מה הכוונה? מה זה לילה ויום? לילה ויום בכלליות זה שני מצבים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו. מצב היום זה יש סייעתא דשמיא, יש שמחה, יש הארת מוחין, הכל בסדר. ביום הכל בסדר. אבל צריך לדעת, זה לא בגלל מישהו מאיתנו, בגלל מישהו מסוים. הקדוש ברוך הוא ברא לילה. הוא ברא את המצבים של החושך, של ההסתרה, שנצטרך לעבור כל מיני קשיים והתמודדויות, שזה נקרא הבחינה של הלילה. רבנו אומר כלל מאוד גדול.
האדם צריך לדעת לעבוד נכון את הקדוש ברוך הוא ביום, אבל גם לעבוד נכון את הקדוש ברוך הוא בלילה. יש יום ויש לילה, יש עבודת יום, יש עבודת לילה. במקום אחר רבנו כותב, בקי ברצו, בקי בשוב. בקי בעבודת היום, בקי בעבודת הלילה. זאת אומרת, כשמגיע הלילה, אתה נופל להסתרה, אתה נופל לקשיים, אתה לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה יכולת לעבוד אותו בזמן היום, שהיה לך גדלות המוחים ואיר לך אור גדול. אתה צריך לדעת, לא, זה מצב אחר. תדע לעבוד אותו לפי המציאות שאתה עכשיו נמצא בה. זה הבחינה שהצדיק מאוד מלמד אותנו את הנקודה הזאת. אבל מה קורה? אחד הדברים שמאוד קשה לנו לקבל, שיש עבודה בלילה. מה זה עבודה בלילה? הלכה למעשה, פתאום קשה לי מאוד להתפלל, קשה לי ללמוד, לא יודע, הכל קשה לי. אז מה אני אעשה? לא יודע, אני חודש היה יום, היום זה רוחני, היה חודש יום, חודש הייתי מלאך, כל בוקר בנץ, זה רבי שמעון בר יוחאי, אני ורבי שמעון, רבי שמעון למעלה ואני למטה מתקנים תיקונים בכל העולם, בדבקות, בהתעוררות, בכיסופים כאלה גדולים. האדם אומר, זהו, אני ורבי שמעון בר יוחאי נביא את הגאולה לעולם. הבעיה שזה לקח חודש, ברוך השם, זה דבר גדול, אבל אחרי חודש, פתאום הוא קם בבוקר ואומר, רגע, מה צריך לעשות עכשיו? אז פתאום הוא רואה את התיק של התפילין, הוא אומר, מה זה? הוא נזכר שיש כזה בחינה, יש פה שתי קופסאות שחורות שצריך להניח אותה וללכת לבית כנסת. הוא אומר, מה עושים בבית כנסת? אתמול אתה תיקלת את כל העולמות, היום אתה כבר לא יודע מה עושים בבית כנסת. זה ויהי ערב ויהי בוקר. זה צריך לדעת, ככה דרך בריאת העולם. שיהיה לך ימים של הארה גדולה, אבל יהיה לך גם ימים של הסתרה גדולה. רבנו מאוד מלמד אותנו את הנקודה הזאת. תדע לך, ההסתרה, תעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך ההסתרה, תלון, תישן קצת. בסדר, עכשיו אומר לך תנוח. אז אתה לא יכול להתפלל עכשיו כמו רבי שמעון בר יוחאי? בסדר, תתפלל כמו יהודי פשוט, לא נורא. יש כזה גם, יש גם לפעמים יהודי פשוט שמתפלל. קשה לך? בסדר, תניח תפילין, תגיד מה שאתה יכול. עד בחודש האחרון למדת הגמרא בעיון, היום אתה סיפורי מעשיות, סיפורי צדיקים, אתה לא יודע איך לקרוא, אתה לא מבין מה האותיות האלה עושות שם. בסדר, אז תעבוד את הקדוש ברוך הוא לפי הבחינה שיש לך עכשיו. כמה עמוק הנקודה הזאת, מדוע? כי נפש האדם לא רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלילה, לא סובלת את זה. אנחנו רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא ביום, בגדלות המוחין, באורות רוחניים. אנחנו רוצים, אם אנחנו לא מלאכים, אם אנחנו לא עובדים את הקדוש ברוך הוא כמו מלאכים, אנחנו עצובים, אנחנו מאוכזבים. זה ההתעקשות שלו לא לנון. ההתעקשות שלו זה לא לקבל את העצה, את הדעת, את ההבנה. הנאמן, הצדיק אומר, תלון פה. הקדוש ברוך הוא מבין אותך, הוא הביא אותך עכשיו, הוא הביא את הלילה. תעבוד אותו עכשיו, אתה לא יכול ללמוד בעיון. תלמד סיפורי צדיקים, תקרא סיפורי צדיקים. אתה לא יכול לקרוא סיפורי צדיקים. דבר קצת עם השם, תגיד תהילים, אתה לא יכול. תפוס מה שאתה יכול, אחד המרבה, אחד הממית, תעשה משהו של אמונה, של מצווה. היה כתוב בגמרא שפעם היה יהודי, תלמיד חכם, שהיה לו קשה לו מאוד מאוד זה, ללמוד, מרוב המאמץ בלימוד היה לו קשה. מה הוא עשה? הלך לבית המדרש, הכין קפה לאלה שלומדים תורה. אז הוא אמר, בסדר, אז אני לא יכול ללמוד, והיה תלמיד חכם גדול. מה בסדר, אז אני מכין קפה. תהיה בתוך איזושהי בחינה של עבודה. זה נקרא עבודות, זה נקרא עבודות של הלילה. לכל אחד, תמיד הקדוש ברוך הוא משאיר בלילה מה לעשות. זה לא שלא משאירים. אבל רבנו מלמד אותנו, ההתעקשות הזאת, כמה קשה לאדם לקבל את העבודה הזאת. כי מצד הנשמה שלנו, אנחנו בוערים עד אין סוף, אנחנו רוצים לעבוד אותו באין סוף, את הקדוש ברוך הוא. להיות המלאכים, הצדיקים הכי גדולים. הקדוש ברוך הוא אומר, יפה, אני רוצה שככה תרצו. אבל תבינו, יש גם עבודות של לילה. זה השלמות של האדם. השלמות של האדם זה דווקא שעובד הקדוש ברוך הוא גם ביום וגם בלילה. יודע שגם בהסתרה וגם בכל מיני קשיים וכל מיני בלבולים של העולם הזה, גם שם יש עבודה. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. לכן היו שתי צדיקים, צדיקים נוראים מאוד, נדב ואביהו, הבנים של אהרון. הם היו קדושי עליון, נדב ואביהו. אומר, כתוב, וימותו לפני השם בהקריבם אש זרה. הם הביאו אש זרה, זה היה ביום שבנו את המשכן במדבר. הם הביאו אש זרה. חז"ל מדברים על כמה סיבות, מה זה אש זרה, מה הייתה הטעות שלהם שהם היו צדיקים כאלה גדולים. יש כמה סיבות, אבל היו שטויי יין, הקטירו קטורת שלו בזמנה, אמרו משהו על משה ואהרון. אבל
יש סיבה אחרונה שחז"ל אומרים שהיא כוללת את הכל. מה חז"ל אומרים הסיבה האחרונה? שהם לא נשאו נשים. הם לא היו נשואים, לכן הם טעו בטעות הזאת. מה הם עשו? למה הם לא נשאו נשים? אומרים חז"ל, דבר נורא, נדב ואביהו היו כל כך קדושים, הם אמרו, איך אנחנו נרד בכלל למציאות של גשמיות העולם הזה? לא יכלו לסבול את גשמיות העולם הזה מרוב הקדושה שלהם. והם באמת היו קדושי עליון. לא, אמרו, איך נתחתן? איך אנחנו נקים בית? איך נלד ילדים? אנחנו לא מסוגלים לרדת לגשמיות הזאת. כל הטעויות שלהם התחילו מהנקודה הזאת. לא רצו לרדת למצבי הלילה. ונדב ואביהו, זה לא פשוט מי ש... מה הייתה מעלתם הגדולה? הם מלמדים אותנו על טעות, אנחנו לא נדב ואביהו, אבל לכל אדם בדקות יש את הטעות הזאת. יש את העקשנות הזאת לא לרדת לעבודות של העולם הזה, לעבודות הגשמיות. אבל למה אנחנו יודעים לעבודות הגשמיות? הקדוש ברוך הוא אמר לנו לרדת לזה. זה לא אנחנו עכשיו בראנו את העולם והחלטנו את זה. זה הקדוש ברוך הוא אומר, יש יום, יש לילה, קבל על עצמך שיש גם לעבוד אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, תעבוד אותי גם בלילה. אני יודע מה זה לילה ואני רוצה שתעבוד אותי. זה רבנו אומר, כל המהלך בגלל הדבר הזה, הנקודה הזאת. מדוע? כי כמה הבירורים אדם צריך לעבור, כמה בירורים אדם צריך לעבור בגלל הדבר הזה שקשה לו לקבל את העבודות של הלילה. הוא אומר, מה אני צריך עכשיו לרדת להסתרה, לתעבוד את העולם הזה? למה אתה יורד? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתרד. תעבוד אותו, תראה איך לעבוד אותו גם מהמקום הזה. עכשיו, התחיל לעבור עליך איזה בלבול, דבר איתו עם הקדוש ברוך הוא, תגלה לו את הרצונות שלך. ותדע, רבנו אומר לנו יסוד מאוד גדול. כשאדם מקבל את עצמו את עבודות היום, הלילה, אז הוא יכול לזכות בשלמות לעבודות היום. נדב ואביהו היו רואים, הם הקטירו קטורת. אני אסביר קצת לסיום את הדבר הזה. הקטורת שהם רצו להקטיר זה היה להביא את הגאולה. הם היו כל כך גדולים במעלה שהם ראו איך להביא את הגאולה על ידי הקטורת הזאת. כי סוד הקטורת זה בירורי לברר את כל הניצוצות והנשמות בעולם ולהביא את הגאולה. הם ראו את זה. הם ראו אמת. והם כיוונו לדבר אמיתי. וזה היה להביא את הבוקר של הגאולה, את האור של הגאולה. החז"ל אומרים, למה אתם לא יכולתם להביא את זה? כי לא נשאתם אישה. אם הייתם נושאים אישה, הייתם יכולים גם להביא את הגאולה. אבל איך? אנחנו יורדים לגשמיות. כן, בזכות זה שאתם יורדים לגשמיות, תוכלו לעלות להביא את הגאולה. אז זו הייתה הטעות של נדב ואביהו. ובאמת, נדב ואביהו, כל מעשיהם וכל כוונתם הייתה לשם שמיים. הם לא איבדו את מדרגתם. לכן, מגלה לנו רבנו אריה הקדוש, הם כל כך רצו להביא את הגאולה, זה הם לא איבדו את הנקודה הזאת. הם יבואו ויבשרו לנו על הגאולה. איך? אומר רבנו אריה הקדוש בכמה מקומות, בשאר גלגולים ועוד, אומר שנשמע נדב ואביהו התעברה באליהו הנביא. בעצם זה התעברה בפנחס, פרשת השבוע, התעברה בשעה שפנחס שרק את זרמי בן סלו, המסירות נפש הזאת, אומר רבנו אריה הקדוש, התעברו בו, נכנסו בו נשמעת נדב ואביהו, פנחס זה אליהו והוא יבשר את הגאולה. בגלל שרצונם היה אמיתי להביא את הגאולה ולקרב את הגאולה, לכן הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם על זה שלא נשאתם אישה והקרבתם אש זרה, על זה אתם צריכים, תמותו לפני השם, בהקריבכם אש זרה. אבל זה שאתם רציתם לגלות את הגאולה, על זה אני אומר לכם, אני נותן לכם תפקיד מיוחד. אתם תהיו אלה שיבשרו את הגאולה. בעזרת השם, בשבוע הזה, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו הנביא ויבשר לנו על הגאולה.
מצרים גדולה.